קל קדוש, מושב יציץ. אני מבקש המשפחה שאתם קוראים מזמור אשת חיל. לחשוב על הסבתא. ולכוון שנשותינו, בנותינו, יהיו כמוה. אשת חיל, מי ימצא? רחוק מפנינים נכרה. אני בטוח שהייתה רחוקה מכל הבלי העולם הזה. קנה לי, תעשה לי, תוציא אותי. בטח בלב בעלה, איפה היא לא תצא? 1,000 גברים יעמדו מולה. ימין ושמאלה לא תסתכל. 1,000 יעמדו מולה, לא מעניין אותה. גמלת הוא טוב ולא רע. יודעת לגמול, להכיר טובה לאחרים. לא מחזירה רע. דרשת צמר ופשתים. הייתה קוניות סוחר. אני בטוח שהתרחת למקולת, סוחבת צלים על הראש ועל הכתפיים. לא הייתה מתבכיינת, בואו תעזרו לי, בואו תסיעו אותי, לא. ואתה קום בעוד לילה, אני בטוח שבבוקר ילדים שלה היו כמה לאכול, כבר הכל היה מוכן. תיתן טרף לביתה. זממה שדה ותיקחר, חכמה, ידע מה לקחת מה לא, מה לקנות מה לא, מה שלנו מה לא. חגרה בעוז מותניה, לא כמו הילדים היום, זורקים את ההורים זורקים את הילדים בחוץ, לא, חגרה בעוז מותניה, שמה ילדים על ה... לאגן שלה, שמה תפסה את הילדים, שמרה עליהם. טעמה כי טוב שחרה, לא הגישה לכם אוכל עד שלא הייתה, לא טעמה שהוא טעים, אני בטוח שהייתה כזאת. ידיה שלך בקי, כפה פרסה לה אני, אני ודאי לי 100 שקל אחרונים שהיה לה, 50 היה שלה אני, 50 לעצמה. לא תראה לבית העמי שאל. לא הייתה, הכל בעירת שמיים, הכל לבן, הכל טהור הייתה רואה. מרבדים עשתה לה. כל הבגדים שלה היו רק צנועים. נודע בשערים בעלה, נבדה לי שהייתה עושה מבעלה מלך. לא הייתה עונה לו, לא הייתה מתחצפת אליו. לא הייתה אומרת לו, היה כלום, מה אתה, מי אתה בכלל? אתה לא, בוא תראה את ההוא שהיה לי לפני, האקס, מאקס. איזה אקס. נודע בשערים בעלה, עושה ממנו גדול, גם אם הוא קצת קטן, עושה ממנו ענק. אתה בוכה בדיוק כשאני באתי להגיד סדין עשתה ותמחור וחגור נתנה לה כנעני. אומרת הגמרא, הייתה לוקחת ומוכרת דברים, הייתה לוקחת ומאכילה אנשים והייתה מוכנה לתת לכולם גם שלא יישאר לה, רק שלכולם יהיה. עוז והדר לבושה, זו הייתה אימא שלך. עוז והדר לבושה. איך קוראים לך אבא? אלי. אתה בדיוק חותם לי את סוף אשת חיל. עוז והדר לבושה. אתה יודע מה זה עוז והדר? עזות, אני לא צריכה בגדים חדשים, אני לובש את מה שיש לי, לילדים אני אקנה חדשים, לעצמי מה שיש מספיק. אני אתלבש באדר, ותשחק ליום האחרון, פיה פתחה בחוכמה, ותורת חסד על השונה. אתה יודע מה זה הפה של אמא שלך היה? לפתוח אותו רק בחוכמה, רק כשצריך. ברק חסד על השונה, צופיה הליכות ביתה. מה זה צופיה הליכות ביתה? תמיד אתה מסתכלת איך כל אחד הולך, מה חסר לו,
ולחם מצות לא תאכל. קמו בניה, עכשיו אתה מקיים את זה באשרורה. עכשיו קמת אלי, הבן שלה, והשארת לי מי היה אמא, באשרורה. קמו בניה זה אתה, שעכשיו אתה אומר לי מי הייתה אמא. רבות בנות עשו חיל. ואת עלית על כולנה. אמא שלך היא מרבות בנות עשו חיל. ומעיד אתה עליה שעלתה על כולנה. שקר אכן והבל היופי. זאת אמא שלך, אישה יראת השם, אישה יראת אדוני. תנו לה מפרי ידיה ויעללו אבישרי מעשיה. זה הפירות שלה. החיות שלי פה שיושבות כאן, תחשבו מה יגידו עליכם אחרי 120. תחשבו מי יבקע עליכם אחרי 120. מה יזכרו לכם אחרי 120? מה יגידו עליכם אחרי 120? האם את הבכי הזה שיש פה של הילדים על האמא, על הסבתא, האם ככה יזכרו אותנו? האם זה יהיה מהות חיינו? להיות אשת חיל? האם חסד או חוצפה? לתת או רק לקחת? להיות צנועה או ללכת ערומה? להלל את הבעל או לקלל אותו? לגדל ילדים או לזרוק אותם? לתת להם כבוד או פשוט לרמוס אותם? לגדל אותם או לטייל בפאבים, ברים ודיסקוטקים? להכיל אותם או לאכול אותם? להתייחס אליהם או לזרוק אותם? זה הבדל בין אשת חיל. לכל אישה בדור שלנו שלא רוצה להיות כזו, או שאם היא כזו היא נקראת פנאטית. אני מעדיף פנאטית כמו סבתא יונה, ולא כמו הנכדות והנינות שיוצאות בדור שלנו, לאו דווקא ממנה, אלא בכל הדור הזה שיוצאות הפוך מיונה, יוצאות הפוך מהסבתא. שאשת חיל כבר לא מלמדים בבתי הספר, אבל לך להיות אישה של כולם, אישה עם אישה, אישה שהיא כבר לא אישה. זה מהותה של המדינה, ואני מקווה שאנחנו לא ניפול בזה, אלא ניקח לדוגמה את סבתא יונה, דוגמה קרובה, מאשת חיל, שהיום אפשר להגיד לך 120. תנו לה מפרי ידיה, הנה הפירות שלה, שכולם בוכים עליה, נזכרים בה, ויעללו בשערי מעשיה. מי יעלל אתכם? מה יזכרו לכם? אולי כן, אם תהיו כמו הסבתא שלכם.